אהלן, עכשיו שהאיראנים מנסים להפיל את המשטר האסלאמיסטי של האייתולות ולחזור אל העבר, עולה השאלה מה באמת היה שם לפני האסלאם. והתשובה היא זרטוסטרה. זרטוסטרה זהו נביא פרסי שחי לפני 3500 שנה, והקים את הדת הזוריאסטרית, דת שהפכה לדת הרשמית של האימפריה הפרסית. הזוריאסטרים מאמינים בכך שקיימת מלחמה תמידית בין הטוב לרע, לאור והחושך. שאת האור מייצג האל החכם, אהורה מזדה, ואת החושך מייצג אנגרמניו. ותפקידה של האנושות זה לעזור לטוב לנצח. והם צריכים לעשות זאת על ידי, וזו הסיסמה הרשמית של הזוריאסטרים, על ידי מחשבות טובות, מילים טובות ומעשים טובים. הזוריאסטרים מאמינים בכך שיש לכבד את הטבע, ובעיקר את ארבעת היסודות. האוויר, המים, האדמה והאש. והאש זהו יסוד מאוד חשוב בדת. לכן רבים גם חשבו שהדת הזוריאסטרית זהו פולחן האש, אבל לא כך הדבר. הם לא מתפוללים לאש. האש מייצגת מבחינתם את הניצחון של האור על החושך. מזכיר לכם משהו? לזוריאסטרים יש עוד מנהג מעניין, מה עושים עם המתים שלהם. הגופה נחשבת לטמאה, ולכן אתה גם לא יכול להכניס אותה לאחד היסודות של הטבע, כמו לקבור אותה, לזרוק אותה למים או לשרוף אותה. ולכן מה שהם עושים, הם מניחים את הגופה במגדל גבוה ללא גג, ונותנים לציפורי השמיים לאכול מהבשר של הגופה. לאחר מכן השמש מייבשת ומטהרת את העצמות, ורק אז ניתן לקבור אותם באדמה. דת הזוריאסטית גם מציגה לראשונה לעולם מושגים כמו גן עדן וגיהנום, שדים ומלאכים ויום הדין. וכפי שכבר הבנתם, השפיע עמוקות על היהדות ועל הנוצרות בהמשך. וכל זה היה טוב עד שבמאה השביעית לספירה הגיע האסלאם ומחק את הכל. טוב, לא לגמרי את הכל. היום בעולם יש כ-200,000 זוריאסטרים, רובם חיים בהודו, ויש גם חלק באיראן. והם נקראים פרסים, על שמם של הפרסים הקדומים. אחד הפרסים המפורסמים בעולם זהו פרדי מרקורי, ודת שנחשבת לאחת הדתות העתיקות בעולם שהשפיעה עמוקות על התרבות והמוסריות שלנו, חבל שתיעלם לגמרי. ועכשיו רק נותר להמתין ולחכות מה יקרה באיראן. האם האור יגבר על החושך, ונראה איראן פרסית וזוריאסטרית שוב. יאללה, נתראה בשבוע הבא.